השבעתי אתכם. מגלים כל פעם מחדש, בכל אירוע, בכל גרעין, בכל כפר, בכל חבורה שקמה, את העוצמות המדהימות שקיימים אצלנו בצעירים. כל ערב שבת, כל סעודה שלישית, שאנחנו יושבים, מדברים על הרעיון ועל הנקודה של לצמוח, להצמיח, להיות חלק מחבורה שגדלה. זה פשוט מרגש ומחמם את הלב. אנחנו ממשיכים הלאה מכאן, למשימות הבאות, לאירועים הבאים. אחלה שבת! אז היינו פה בשבת בנחלים, היה ממש כיף, חווייתי, משמעותי, דיברנו על דברים גדולים, ובעזרת השם רק נמשיך ונתקדם. הקמתי עד תותחים, נראיכם, כלום לא שווה. אימא, שבת שבעצם נתנה לי כוח לראות איך אנחנו ממשיכים, איך אנחנו מתקדמים, מה אנחנו צריכים לפתח, איזה שפה אנחנו צריכים לייצר, איזה מסגרות אנחנו צריכים לייצר, כדי באמת לפרוץ לחברה הישראלית. היה שבת מדהימה, מרוממת, שבת עם המון שיח על עשייה, שיח על תורה, רעיונות עמוקים, איך אנחנו מגדילים את כל העשייה של בני עקיבא וכל הגרעינים, וגם היה שבת כיפית.